אז מה קורה ילדים שלי? אבא דניס וברוכים הבאים לפורטנייט עם אלון. אלון תגיד שלום. אלון? אלון תגיד שלום. אלון זה זמן הקלטה, אלון תגיד שלום. שלום. אוקיי. כמו שאתם רואים, יצא סקינים של דרגון בול, אני קניתי אותם לא בשנייה הראשונה, בשנייה הראשונה שנכנסתי למשחק. אלון לא, אבל הוא יקנה. בוא נתחיל! בוא נתחיל! זירו ביל, יאללה, מתחילים. רגע, כל אחד מאיתנו צריך להיות גוקו שונה. ים, אתה מאסטרד? כן. אלון כבר בלו, אז אני סופר סייה רגיל. יופי. אני הפכתי למאסטר. תראו, תראו מה קניתי, תראו מה קניתי, תראו מה קניתי. וואו, איזה... מכות! אני הולך מכות, וגם את זה קניתי. איזה מגניב אתה. טוב, בואו ננחת... בואו ננחת פה. אגב, אל תשכחו... בעצם את זה כבר אמרתי לך. אלון, אני באמת שונא אותך. אתה יודע למה? כי איזה כסף, זה עולה לי כסף! אני התבלבלתי. אגב, מה זה בצד שמאל למטה עם החשמל והמגן? נראה לי זה שילד נוסף. יש לך שילד בנוסף לשילד? כן. I don't know, I don't really play this game. ים שחקן פורטנייט, ים יודע מה הולך שם. ים, תספר לנו את כל מה שחדש. You went to Fort, huh? Or you didn't know you played the Fort? אלון, תרחיק טיפה את המיקרופון מהפה? יש לך טיפה... שלום. כן, ככה מושלם. בוא נלחל באותו בניין. שלום. אני לא יודע איפה אתם לוחתים. הוא? נראה לי פשוט יותר טוב. למה נראה לך? שלום, לא יודע. יש גם את וירוס ש... פאקינג... אם אתם אוהבים יותר את וג'יטה מאשר את גוקו, תרשמו אחד בתגובות. גם תרשמו למה... את הסיבות שהיו צריכים להביא לאלון הפלה. אלון. אלון? אלון. אלון. שלום. אלון. אני אוהב שאלון מחייך, אני שומע אותו מחייך. הנה, אתה כן מחייך. אתה מחייך, יא זין. או, יש ילדים. אלון. הרגתי ילד קטן, יריתי בו! וואט? שימו את זה ב... דניסטל קנסל. דניסטל קנסל. ניסה לי, הוא רואה בילדים קטנים, והוא נהנה מזה, והוא משוויץ. מה זה? מטל. וואי! שמעו, פורטנייט זה משחק כיף, אבל הוא קשה, אבל צריך להתמודד. קשה. היי, ים. שלום. איפה? איזה בניין? פה הבניין המכוער הזה. אני גו, איי. ווייט וואל דיי, איי. אני שומע מ... אז אתה? אני שומע מישהו. אם יורים עליך בשוטגן. מה זה אחר הזה? רגע, רגע. אתה שלי עכשיו. רגע, תן לי זרוק עליו תפוז. כן. צונה! זרוק עליו! כן, יזן, כן! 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 רגע, אני אביא לו אגרופים. הרגתי את קפטן אמריקה. אני יודע, אהבתי את שניכם. הוא מת? הוא עדיין, אף אחד לא יודע איפה הוא... אוקיי, משטרה פתאום מחוץ לבית שלי. הרגתי ילד קטן, יריתי בו! הוא מת מהר מאוד, אני מאוד גיימר. יש לי אחלה... רגע, יש לי שיל. למה כואב לי הלב? אחי, אם אני מקבל התקף לב באמצע ההקלטה, זה יהיה ורע לי. זה כל מה שאני חושב. הוא יותר מפורסם, חטף התקף לב באמצע הפורטנייט. ועכשיו זיגי בא ושר בהלוויה שלו. אם אני מת, זיגי, תשאיר לי בהלוויה, All by myself, בבקשה. אז תקוף מקל לתחת. מה זה ג'אנק ריפט? מה זה ג'אנק ריפט? זה מפיל דברים מאוד כבדים מהשמיים. וואלה. ים קוטלקי. זה. מה הולך פה?
זה זה. מה זה? זה גם פוגע בך. הלו, קוואנטם דיגליר. למה זה גם יכול לפגוע בך? מה זה אחר הזה? איפה אלון? אלון, יש לי משהו בשבילך. ים, תראה. שלום. ים, תראה מה יש לי, ים. אני עוד לי. אתה מבין, תראה. אז שלום לכולם, כאן אריאל, כזה ליר. And today we're gonna watch some hentai. אני מת? זה הורג אותך. זה הרג אותי. אני אקח את המטקיט שראיתי איפשהו מתישהו. מטקיט? מטקיט? ים, אני ראיתי מטקיט איפשהו. I wanna take a peek. היי, אלון! אלון! שיעור נהיגה! אה? דניס קוט לקי. זה ספיק מהדפקה. אלון, דבר, ים, דבר יותר חזק. יופי, ככה דבר עכשיו. כן, תשריץ עליי, כן. אוקיי, אני לא צריך יותר. אוקיי. בן אדם! בן אדם! רגע, מה? זה בוט? אז, חשבתי זה בוט, אני לא מבין. הייתי בטוח, זה בוט. I wanna take a peek. יש לי... מה זה? קומבט אסולט רייפל. יש פה חיים, צריך את זה. אף אחד לא אכפת, אלון, מה אתה צריך? נס, יש פה חיים. ים, יוקין, יוקין, צמיעה. מצחיק אותך? שק דפקו! אנחנו שחקני פורטנייט. אני יכול לפנצ'ר לך את הגלגלים? אני יכול לפנצ'ר את אמא שלך? What the fuck? איפה האנשים? אני לא מבין, מה זה אחר כך? I wanna take a dick inside my cardi bay. אלון, אני לא מבין, אתה חושב שאתה מגניב? אני לא מבין, אתה חושב שאתה הגבר? תן לי לזרוק עליו איזה משהו. אני מנסה לחפש איזה משהו לזרוק עליו. לא מוצא. אלון, אני עומד לנקום בך. רגע, רוורס, בן זונה. יאללה ים, בוא. נלך לחפש צ'וצ'ות. I wanna take a piggy puggy bell. אוקיי. I am a black man driving a car. אלון, למה אתה... אוקיי, לאן הולכים? בואו נלך לקפסול חרה. שם. לא. אתה יודע מה זה? לא. זה מביא לך נימבוס ו... כמה ונימבוס. זה מביא כמה ימים? פעם שעברה קיבלנו איזה טייס. כן, לא ידעתי שזה משם. אמרתי לך שזה משם. אני לא הקשבתי לך. You need to listen. אתה יכול לקחת את הנימבוס, אני אקח את הכמה. יש פה קריש! וואי, אמן שיגע בך. רגע, עכשיו איך אני אחזור. נכון. אוקיי, אני אשחה. למה גוקו לא יכול לעוף? המשחק הכי גרוע ומטומטם שלי. מה אני? לא, זה זאב, צוחק. מה זה אחז? לא הלכתי, מה זה? איזה סירה? למה? אני רק מנסה לשחק עם חברים שלי והם בורחים ממני, זה כמו במציאות. אני חוזר. זה כמו כיתה א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מחדש. ילדים! נגעתי לו. וואו, מה זה? יורים עוד. מה זה? They shooting through the walls. יורים עוד! אלון, יש לי לאגים. אני גם עוזר. יורי, כמו הוא בז מאחור. למה אין לי סנייפר? אני אשכח שלדים. אני צריך שלדים. גם ים, קח שלדים. הוא שלדים, למה אין לכם שלדים? כי אמא שלך עליי, ואבא שלך עליי. יש פה סירה אחרונה. אני הלכתי. לאן הלכת? הנה, עשיתי לזון. אנחנו לא בזון? רגע, אלון, אלון, חכה לנו! בוא, אלון, חכה לנו! יו, אז בואו! בוא, אלון!
למה זה לא נהרס? אתה סתם גם מעבר. למה זה לא נהרס? איפה הסירה? טוב, אלון, בוא. יא! קדימה, אלון. מהר יותר. יופי! תיסע לזון. ים, או שאתה לא הולך. אנחנו ים מאחורינו, ים מאחורינו. ים אתה מאחורינו? ירובי! ירובי! יורים עלינו מהגבעה! אין לי... יש לי סנייפר בעצם. אני יורה ל... רגע, רגע, יש לי כמה ימיה בעצם. נכון. רגע, רגע, רגע. רגע. פגעתי. רגע. ילדים קטנים! ילד קטן חדש! כן, הבאתי לו בישבן. עוד אחד. פאק. הוא נוגע בי... מכל מקום, אחי, גם מאחורינו, מאחורינו, מאחורינו גם, מאחורינו גם. יש להם מישהו כמה ימיה? כן, כן, לי. תחיה אותי. אני רואה. פאק, אנחנו בפאקינג פאק. נעלה עליו. כן, בוא אלון. בוא אלון, לאף אחד לא אכפת. תודה, ים. תרוק שלו. יאללה, בוא. יופי, בוא. יופי. מה נסעתם? אלון, יש לך גם ספינה. ספינה? כן, כן, מאחוריך. בוא. שרדנו את זה. תביא לי. אנחנו צריכים, יורים בנו. אני שים הילים, יא מובן. אין לי הילים. איך עושים בזה בסירה, יום? כל הכסף, אין חיילים. אוקיי, מה זה? מה זה? זה פריים. תודה. תודה. נם. מה זה? מה יותר? אנחנו עדיין לא בזון, אוקיי? אנחנו עדיין לא בזון. בן יונה... דימץ, למי שיש חיים? אני לא מגיע דימץ. אה כן? אני סמס כי קלייקה טופ ג'י. יש למישהו חיים גם? ניס, אתה צריך מדקיט? יחסי, תודה רבה. יורים עליי, אל תשימו בנס. אני שם כבר. כן, ים, תודה רבה. רגע, אז למה אני שם את המדקיט? תודה רבה, ים. אני לא אשכח אותך, אתה הגיבור שלי. אתה בן. יופי. מי שערה על זה. כן, אני שמעתי את זה. בטח מולנו. יש ילדים מולנו. מהגיבה. מינוס 100. מהגיבה. הם על הגיבה. לדפוק עליהם כמה ימיה, את פגעתי באחד? אני אדפוק עליהם כמה ימיה. הם עומדים לקבל בתחת, אחי. אז רגע, יש. ילדים קטנים! אהבתם לקבל בתחת? יש לך עוד? זה היה האחרון. וואף. הוא עושה גם קטנה. הוא עושה גם מהמאה. קטנה מהמאה! אוקיי, תראו בו. פלש. פאק. יורים לי בגבעה. אני פגעתי בו פעמיים. 8 פעם. הוא פאקינג יותר נמוך. הוא יותר נמוך משלב דן. מישהו ממש... לא, ים, למה קפצת? איפה אתה, אלון? אני אבוא לך, אלון. ים היה עליי והלך. אני מת למות. אני בא, אלון. למה לא יחיד למות? אני מת. אתה מת? לא, אתה לא. אני מת, יש זון. פאק, אלון! ניגרס. בן זון. אני גם מת. אני לא מת, אני לא מפחד למות. יש איזה אוטו? או משהו? פאקינג, אין לי נימבוס! אלון, רגע, לא לקחתי את הקלף שלך, פאק. לא! אלון, יש לך לאחיות, יש לך לאחיות. אלון, אני עוזר לך. רגע, יאמץ? לא. רגע, יש כסף, יש דברים, יש... אלון, אני עוזר לך. רגע, אתה בזון? אני בזון, אני אעשה הכל בשביל להציל אותך. זורק מתקין, זורק. איך זורקים? ניס, למה עצרת? לא עצרתי. לא משנה, יש לי... לא יודע, אני אף. אוקיי, אני מחיה את זה. אני מחיה, כן. 11, 9, 7, 100. אלון, אתה שמח שהצלתי אותך? אני מאוד שמח. אלון, אני הצלתי אותך. אבל אין לי נשק, ויש מולי מישהו, ניס. פאקינג. יש לי פיסטול. ים, תרוג אותו! רגע, יש פה דברים. יש לו כמה מאה, איזה פרייר, הוא יש לך כמה מאה מאחורה.
מה זה, אחד? אני מבין עכשיו. אני מבין עכשיו. יש לך מדקיט משהו? מישהו דפק כמה מהמאה עכשיו. משהו שגורם להחיות אנשים. אני עם לא הרבה חיים. גם יש משהו שאתה מחייך. אני עומד למות. אני מת! אני מת! לא. אני צריך שתחי אותי. איפה? אני מחפש... אני על הזון! אני על הזון! אני בתוך הזון! תתחבא אם אתה יכול, כי אני... אני לא יכול, הנה. מה קטע נשק? אלון, אני עומד למות. אני עומד למות, אלון יא מטומטם, אלון יא בן זונה, אלון יא בן שרמוטה, אלון יא בן זונה, אני שונא אותך, אלון, היה לי מגיד, היה לי מבין לך, אני שונא אותך, יא בן זונה, אני שונא, אחרי כל מה שעשיתי לך, אתה פשוט בא, אחרי כל מה שעשיתי לך, יש לי 9, 7, 6, 5, 3, 1, 0, אתה היית עליי, אני שונא אותך, היית עליי, היית עליי, אני ראיתי אותך, אתה היית עליי, עם 40 HP, היית מחיה אותי שתי שניות והולך חפש, לאף אחד לא הולך לשום מקום. אני אחיה אותך. עכשיו שזה נגמר, איך אני מעביר בין שחקנים? יש, יורים עליי, אתה רואה? יופי. ים מחיה אותי. ים מחיה אותי. תודה לים. ים דופק לי ריבוט. אני צריך להגן על עצמי. אתה צריך למות. יש, שרדתי. I'm too good for this world. שרדתי. יש לי פיסטל, יא טמבל. גם אנשים נשארו. יש פה לוטרופ. או איירדרופ. לוקח את הנשקים. יורים עליי? מה כפי סנייפר? יורים עליי! ילד! ססקה! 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 נו, סוסטמק! תרגו אותו כבר! יור, אני שונא את כולכם! אני שונא אותו בעיקר! אתה רוצה? אתם תראו בו כבר, אתם מולי! אני שונא אותם. דניס, אתה חתיכת גרוע. אתם מולי! אתם מולי! אתם פשוט מולי! אתם מסתכלים עליי, ואתם... מה אני עושה לך לעשות עכשיו? התנקתי אותו, הוא עכשיו פוטסים לי את הצורה. מה זה? הנה, עכשיו, ים, או. הנה, יופי. ים אתה מת. ים, שוחטתי, פליז. אלון, זה הכל בגללך, אלון, זה הכל בגללך. אתה יכולת להחיות אותי, ואז ים לא היה עושה לי ריבוט, ואז היה הכל בסדר. אבל לא, אתה עומד לחפש נשק, כי אתה צריך לחפש נשק. רדי אפי, הזין. אחי, אתה מולי? לא, אני הולך לחפש נשק. אלון, אתה, יש לך נכות? יש לך אחוזי נכות במס הכנסה? שלום. אוקיי, אני קפץ, ים קפץ. אני סופר סייארין גוקו. ניס, אתה יודע שאם אתה לוחץ על תף ארבע זה יצא לך במשרד. וואלה, תודה רבה אלון. ניס, אלון, אתה יודע שאם אתה קופץ מהחלון, אתה יודע מה קורה? אתה יודע שאין לי חלון? אני בתוך כלום. אני בתוך מקלט. I'm playing from the basement. אני מהפח של השכן. כל הקירות שלי זה חלום. אוקיי. לא, מצאתי את הנשק האהוב על הצבע השחור. מה אמרת? מה אמרת? זה מה ששאלתי. אם אתה עושה סקיפ, אוקיי. הפטריות קופצניות? לא, איזה חר משחק. אלון, אתה צריך רימונים? מה אמרת? קראת לי שמן? אלון, אתה צריך רימונים, אלון? I killed the nigger, I killed the... לא, לא. כבר אין לי כוח, אתה יודע מה? כבר אין לי כוח, עורך, תעשה פשוט דברים, לא יודע, תעשה עריכות. יום נראה לי, מה? יום, אני אציל אותך. סקל בצ'אט. איפה הצ'אט? פספסת. אוקיי. זה לא צ'אט. הקילפיט. נייס לא הבין את הקילפיט. יש פה עוד מישהו, אני אוהב להרוג אנשים. וואו, באמת, זה די בעיה מאוד גדולה ואתה צריך לטפל בזה כי זה די מוזר שאתה אוהב להרוג אנשים. או, מסור. אני הייתי הבאדם שעשה את היריות בטקסס. איזה מן. לא יודע, אבל מה שהיה לה... היו הרבה. כן, צריך להיות יותר ספציפי. הוא בורח! אופיסר, איזה פלאג. וואו, גם לי יש את זה, ים. טייק איט. אקיל אמור, אקיל אלות.
נקפוץ על האנשים עם זה. מה אמרת? מה אמרתם? בוא נקפוץ על האנשים עם המסור. אה? בוא נקפוץ על האנשים עם המסור. כן. בוא נתפוס נשים עם מסור. אני לא אמרתי את זה. הוא אמר, בוא נתפוס את האישה הזאת עם מסור. כלומר... נתפוס את האישה הזאת. היה! כן! היה! היה! לדרוס. רגע, תן לי. טקסי. אה, לא. קח אותה, לא פיקטיקס. לא! לקחת על השיח. קחת על הפיקטיקס. לשיח, אחי. כמובן שהעורך יוריד את זה. כמובן שלא. למה אתה הרסת את העס הזה? אוהב עצים. טוב. אתה אוהב אותי? למה אין לי את הקאמה מהמה? למה זה? אני הולך לקחת את הקאמה מהמה. אחי, גוקו לא יכול לרוץ יותר משתי שניות, אני לא מבין מה זה הבעיה הזאת. מה הבעיה? גוקו עם הפאקינג מסל. יש פה מכונה. יופי. אני קונה את הנימבוס ואני קונה נימבוס. תקנה כיסא גלגלים, כי התחת שלך לא מהעולם הזה. גיי. לא יודע. זה תחתונים, נכון? גיי, יש ניגר. תחתונים, נכון? צ'אלה, צ'אלה. ים, תראה. תראה מה אני מחזיק. מה אתה מחזיק? או. דניס, אתה יודע במה אני מחזיק? לא. מה זה? החזקתי במי מה? איפה זה? הנה זה. אחי, הפאקינג בואש הזה, איך שהוא קוראים. תן לי את זה. תן לי את... אתה יודע, לא צריך את הזה. כן, יש לי נימבוס! יש לי נימבוס. וכמה? ניס, יורים עליך, ניס, יורים עליך. אהה, באמת? וואי, איזה בסה. יורים עליך. איפה? רק לים אין ניבוס. ניס, יורים עליך. מה יהיו בולינג? אתם יכולים לצאת מהזה? אפילו ליד הארוחה. אתם לא יצאתם מהאוטובוס. לא יצאתם מהאוטובוס. נכנס מהאוטובוס? כן, יא אמברים. יאללה, לייזי לגוד. יא פאקינג אמברים. ים לא יצא מהאוטובוס. אני יצאתי. בוא ללייזי לגוד. היה לייק דייז, זה לא אלה שקפצת. אתה מבין את זה? אתה שקרן. אתה מבין את זה שזה לא אלה שקפצת? אתה שקרן. אתה שקרן, אתה מגעיל. חיות מטומטמות, אתן חיות מטומטמות, אתן חיות. יש פה הרבה עלות פיפול. תראה, זאת עלות אוף פיפול, היא נעיר. אז יש לך יותר גרוע ממני, אלון. החיקוי. חייב להודות. איזה חיקוי? של האנשים בצבעים. וואו, הוא אמר אתיופי, מי הוא רוצה להגיד? אני ממש לא אמרתי את זה, אתה משקר. מה זה? אני עומד למות. זרקתי משהו. נראה לי זאת הייתה טעות שבאנו להם. לא, אז הטעות הייתה שלא נפלתם בזמן. זה חבל של מקום. לא נפלתם בזמן. הרגתי מישהו. נתקעתי מתחת למים. קדימה. או, אני רואה מישהו שוחה לי כמונך. אלון, מישהו שוחה אליך? שניים שוחים אליך? אלון, אתה עומד למות. They want to... Oh, they want to... זה ארבע בננות? למה יש פה כל כך הרבה בננות? יש פה אנשים! יש פה הרבה... קוקו גם... אני מפה, אני... עוד אחד, ים עוד אחד. אחי, שלוש בננות כחולות וסופרים... קופצו עליי, מישהו... ים מאחורה.
לא, היה מת, אחי. אה, מה לדעתי? אה, זה קורא. שלום. דניס יודע. דניס, אתה מחיה אותנו, יהיה מצחיק. אני מחיה. יש לחייו. אני מחיה. דניס, אתה יודע שיש אנשים מולך, לידך. זה בסדר, אף אחד לא רואה. יום, בוא נקפוץ עליהם. זה איפה שמעת. הם לוקחים את הלוט. דייטיקי את הלוט. יא. את מי החייתי? אני צריך עכשיו לקחת את אלון ולהחיות את הלוט. החיית את שנינו, דייס. אה, החייתי את שניכם, אוקיי. לפה אבל, לפה. אוקיי. איפה הם? הרקתי את גוקו. הרקתי איזה... זהו, כולם מתו. כולם מתו. אין לי שוטגן אמו בשיט. יש פה מלא דברים. כן, לקחתי להם את כל הדברים. קאם צ'יילד, פאק יו מאדר. קיל מני פיפול. תן לי את זה שלך על הזה. היה לך אמו לשוטגן? בן זו, פריים שוטגן. עוד מישהו, דניס עוד מישהו. כן, אני ראיתי יריות מישהו. אה, הנה. או, תן לי את השוטגן אמו שלך. צריך אמו אמו לשוטגן. בואו. פעם אחרונה שאתה אומר לי מה לעשות. מה זה? או. או. איפה האחר השם? יא, נרסת את זה. אלון, הוא הולך להרוג לך. אלון, יורים עליך. סמכו. היי, קרי. לקחת את הפאקינג זה, אלון? זה החבר הכי טוב שלי. אני יכול לעשות בו מה שאני רוצה בשכיר. או. אל תפריד. בוא אליי פה. הוא לא יפגע בך יותר. אני אזרוק אותו מהגשר. מה לעשות? החבר שלו שם על הגשר. יש להם אותו סקין. לקחתי לעלות את הקין. קוראים לו דימיטרי. לא, דימיטרי! רק לא דימיטרי הוא. אנחנו אהבתי הוא. רואה נגח. יורב הוא. היה פה קולקט מה? מה זה? מה זה? אאו! למה? כל הבית נשרף. הבית נשרף. הם שם. בעיה מאוד. בעיה. אני שרף את עצמך. כן. ים, אני צריך שתציל אותי עוד מעט הזון. לא, ים, לא. לא, ים. ים. יש לי גדול. ים, אני אוהב אותך, ים, לא, אל תעשה זה, ים, לא, אני אמצוץ לך, ים, אני מבטיח, אני בורח למים, ים, לא, עזובתי, ים, או, כן, אתה יכול להציל אותי? אני די קצת חיים, אני לא יכול לשחות, וג'יטה לא למד לשחות, אתם יכולים להחיות, יש לי די קצת מאוד חיים, ויש לי נשקים שאני לא כל כך רוצה לאבד, אז אם אתם יכולים בבקשה... או, תודה אלון. תודה שאתה מגיע בי. מעריך את זה מאוד. תודה שאתה מגיע בי. או, תודה אלון. עכשיו אתם יכולים להחיות אותי? יש לכם ספרי... או, תודה רבה. לא. יא בן זונה! עכשיו יש זון. ים, אני שונא אותך, ים, אני מקליט, ים, זה לוקח לי מההקלטה, ים, זה עולה לי כסף, זה עולה לי הרבה כסף, אין לי את הכסף הזה. זה כל הקטע. ים, יא בן זונה, עורך, אתה עושה לי הנחה.
עורך, אתה משאיר את זה. עורך, אתה עושה לי הנחה. עורך, אתה משאיר את כל זה. בונה, אתה רץ מהר. ים, אתה יכול להחיות אותי, בבקשה. יש פה מלא אנשים. ים, יש פה מלא אנשים, אתה יכול להחיות אותי. אתה יכול להחיות אותי. אם הוא לא מחיות אותך, שוב לא נהיה אותך. פשוט הולך, יורים עליו. יורים עליי, יורים עליי. מיליארד אנשים. יופי. יופי. לא עלינו לפחות. ים, אם אתה לא מחיות אותו עכשיו, הוא ימות. הוא החיה אותי, הוא החיה אותי. יש לך מדקיס? כן, אני שם עליה עכשיו, ים שם לעצמו חיים. וואו. אחד. שמנו מדקיט, יאללה בום ים. יש פה הרבה מאוד אנשים. מה אמרת שם? הוא אמר, יש פה הרבה מאוד אנשים. יש פה הרבה מאוד אנשים. יש פה הרבה מאוד אנשים. אנשים מנסים לראות בי, אלה לא הצלחים. יש פה הרבה מאוד אנשים. אוקיי, איפה האנשים? אני רואה את כמה... אנשים בעריכה. אני רואה כמה בתור דולפין שהם קופצים. מקפצצים. יורים בי מאיפשהו. אוקיי, אתם מסתדרים? עזרו, עזרו! אתם מסתדרים? אתם צריכים עזרה? אוקיי, מישהו לא יותר נמוך מפאקינג גמדי גינה. מת. Let's go. Let's go. יורים בי? או שזה אתם? יש פה למה? יש פה משהו ג'אנקי ריפט. אהו! ואתה? יזיין, רציתי לטפס למעלה לעשות סנייפ. פה למה? כן, נכון. הריברס של ים. הריברס הייתי. תוצ לי את היין. היית חפל. יורים! איפה? אני רואה. קאמנה! פשוט פוצץ. איפה חבר שלו? בית. וואה, לבד. זה מסכן. אוקיי. נחמד. אתה שמה דניס? כן, אני הייתי צריך את הסמים שלי. כלומר, אני אוהב ילדים קטנים. כלומר... יש פה דברים מזהב, לא יודע מה יש. אתם רוצים שאני אלך לסרוק את האזור? אנחנו רוצים... אני אף. תראה, יש פה חיים, אני ראיתי, אני אקח. קיצר, יש ווין, יש לנו את הווין. יש לנו את הווין. יש לנו את הווין. תשמע, אתה חייב לתקמאמה על הווין. אין לי קמאמה. יש לך קמאמה? לא. אני אביא לך קמאמה, יש לי אחד. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש לי שלושה. אני גם אביא לך, יש יותר ניסיון. מה? אני פה. גם אביא לך. אני פה. אלון, אני פה. אלון, אני פה. מה, אתה מביא? אתה רוצה? כן. תודה רבה. זה קמאמה 101, אני צריך לעשות משהו מיוחד איתו. אוקיי, אני שומע מישהו? יש לך דיבוס. מאחורינו! מאחורינו! רגע! הנה, רגע! בלה. דפקתי על מישהו קמאמה 100, נדפק לו המוח. יש עוד אחד? פאק. אני... מה רק שכם? יורד למטה, נפלתי למטה. פאק. וואי, תגיד למעלה, וואן שוט. וואן שוט? אני בא. אל תהיה בן זונה. פאק. לא חשבתי על מה לעשות. טוב. נגעו בי. טוב. בום! זדייני, הבן זונה! הרגתי אותה. יש! לא. רוקד. כן, זה סיום טוב, זה סיום טוב לסרטון. כמה קילים אתם הייתם? 10. היה לי 8. תודה רבה לכל מי שצפה, אל תשכחו לתת לייק לסרטון, סאב, לערוץ, ללחוץ על הפעמון, להיכנס לשאר הדיסקורד שלי, לעקוב אחרי אלון. אני הייתי דניס, זה היה אלון, זה היה ים, ונתראה בסרטון הבא. כן, ירדתי ילד קטן, מהישבן.